ערב טוב לכולם, ערב טוב עיר הנדל"ן, אנחנו תשושים, עייפים, המון הרצאות, המון פאנלים, יום שיא ענק של פעילויות, של ישיבות, של מפגשים, של הרצאות, של מצגות, של עשייה, של באמת, של חברות, של חברויות חדשות, של קשרים, של פיתוח עסקי, ובאמת, תודה רבה לכולם. אנחנו באמת, לכולכם. לפני שאנחנו מתחילים את הערב החגיגי הזה, וגם בערב החגיגי הזה אנחנו מבטיחים לכם בסופו גם כן הפתעה מרגשת ומיוחדת, ואני מבקש מכל מי שיושב להישאר עד סוף הערב, כי באמת יהיה לנו ערב גם מעניין, גם עם הרצאות מרתקות, מיוחדות, מהארץ, מהעולם. אנחנו תכף נזמין את כל הדוברים המכובדים, והכי חשוב, אנחנו ממש מבקשים, בסוף תהיה לנו משהו מאוד מיוחד, אבל אנחנו לפני כן רוצים להיפרד מאיש אהוב, יקר, איש בעשר אצבעותיו, עיר הנדל"ן בעצם קיימת. אנחנו רוצים להזמין חבר יקר את קובי לנגליב. איפה קובי? חשבתי עוד פעם הוא ברח לי. קובי, השותפות בינינו התחילה ב-1997, פברואר 97, היינו 3 חבר'ה צעירים, בתחילת דרכנו, אפילו לא היה מרכז הבנייה, זה היה ממשלתי, לפני ההפרטה, ואנחנו, קובי, רוצים להגיד לך, אתה יודע, העזיבה של קובי היא איזשהו, זה מרגיש כמו אישה שעזבה אותי, ועם אהבה ענקית ופרגון ענקי, ובאמת קובי זה 18 שנים של קובי עם ישראל ואיתי, של חברות קודם כל, באמת חברות, אהבה גדולה, מחויבות, ערבות הדדית, הליכה משותפת, באמת שומרים באש ובמים, זה באש ובמים, אמון מוחלט, הפנקסי צ'קים היו פתוחים, לא היה שום בקרה אחד על השני, כי לא היה צריך שתהיה שום בקרה בינינו, עם אמון מושלם, זה דברים שבאמת לא נבנים לא ביום ולא בשנה, באמת משהו מאוד מיוחד, וקובי הוא אחד הדברים הכי טובים שאני יכול לדבר בשמי, קראו לי, אני בטוח שגם ישראל מצטרף אליי, שקראו לי בחיים בכלל ובטח בחיים העסקיים, ואנחנו מאחלים לקובי כמובן המון הצלחה בבמבי, במקום החדש שהוא הלך, וגם ישראל כמה מילים ככה. בקצרה, אז מרכז הבנייה הישראלי, השורשים שלו מאוד בריאים, ולכן קובי זה לא שותף, זה אח, ואנחנו לוקחים את כל השנים שעברו, ואנחנו מסתכלים כלפי העתיד, ויש לנו עוד דרך ארוכה מאוד ללכת ביחד. יש קשרים שהם מעבר, יש לנו מערכת יחסים שהיא אינה מובנת מאליה, שהדוגמה הטובה ביותר זה מה שעומד פה מולנו. אז אני מאחל לך בהערכה, באהבה גדולה, שהדרך שלך תהיה סלולה, תתעד לכיוון החלומות שלך ותגשים את המאוויים שלך, ושנצליח ושתצליח, ואנחנו אוהבים אותך ומעריכים אותך ומכבדים אותך עד מאוד. תודה. טוב, אני יאמר קצר, אתם יודעתם שבחלוקת התפקידים אני לא הייתי הנואם. דבר ראשון, יש לי את הכבוד והיה לי חשוב שגם בחברה החדשה ובכובע החדש אנחנו נגיע לכאן וניקח חלק בוועידה. הייתי מגיע בלי שום קשר, אבל הגעתי גם עם החברה. זה אמון מלא שאני נותן לפלטפורמה, אני חושב שזו פלטפורמה מדהימה, נעשתה כאן השנה עבודה מדהימה, היו לי קצת טביעות ידיים, קצת, לפחות בלוקיישן וזה, אבל יש כאן ועידה מדהימה, ואני יכול להגיד לכם שלהיות בצד השני של המתרס, זה פשוט מדהים לראות את העוצמה הזאת. יש
בעיות ויש עניינים ולא הכל הולך חלק, אבל זה פשוט עוצמה בלתי רגילה מה שקורה כאן, ובאמת כל הכבוד למרכז הבנייה. מרכז הבנייה הוא היה ויהיה בית עבורי. ערן, ישראל וכל הצוות של מרכז הבנייה הם אנשים שמאוד מאוד אהובים, וחלק מחיי, טדי, אני רואה כאן את כולם, ואני חושב שאני גאה בדבר אחד, ואני מקווה שזה ימשיך בדרך שבה בוצעה הפרידה, כי זה לא מובן מאליו, אני אמשיך, איך אומרים, אני ימשיך לשמור על הבית הזה מכל מקום שאני אהיה, ותמיד זה יהיה חלק ממני. אז תודה רבה לכולכם וודאי לצוות. אולפני קולות, מתחם להקלטות והפקות מוזיקליות. אנחנו רצינו להראות לכם עוד פעם את הסרט שהקלטנו לקובי בפרידה של מרכז הבנייה אצלנו בגינה. תעשה לי ועידה ותערוכה. מוכשר כמשה, מצופו ולרגע אחד לא ינוח. בעיניים כחולות שתמיד מחייכות, עושה לכולם מצב רוח. מסירות אינסופית, נפש יצירתית וכל כך צנוע. חבר של אמת, מאמין בלתת, הנה מתחיל געגוע. קובי אנו מתרגשים לך לומר שלום. אין כל כך איך לתאר מנכ"ל שהוא חלום. 18 שנים אין בו עידן ועידנים, כבוד אותן לחלוק איתך, כך לך מודים. אופטימיות יש, את הלב הוא כובש, מצחיק את כולם עד שמיים. כשיש מטרה אין דבר מלבדה, כי הוא לא רואה בעיניים. בין סקי ובין ג'יפ, ריצה הוא יספיק, וגם אותי יהיו לו שניים. לך מצדיעים, עמיתים חברים, בדמעות ממך נפרדים. קובי אנו מתרגשים לך לומר שלום. אין כל כך איך לתאר מנכ"ל שהוא חלום. 18 שנים אין בו עידן ועידנים, כבוד אותן לחלוק איתך, כך לך מודים. קובי אנו מתרגשים לך לומר שלום. אין כל כך איך לתאר מנכ"ל שהוא חלום. 18 שנים אין בו עידן ועידנים, כבוד אותן לחלוק איתך, כך לך מודים. לך רוצים לאחל משפחה וחברים, ולפני שאוכלים את הבייגלה בודקים. הצלחה בהמשך הדרך ובכל אשר תבחר. אז תפיק לקחים על אספרסו גם מחר. לומר שלום. אין כל כך איך לתאר מנכ"ל שהוא חלום. 18 שנים אין בו עידן ועידנים, כבוד אותן לחלוק איתך, כך לך מודים. קובי אנו מתרגשים לך לומר שלום. אין כל כך איך לתאר מנכ"ל שהוא חלום. 18 שנים אין בו עידן ועידנים, כבוד אותן לחלוק איתך, כך לך מודים. קובי. האמת היא לא חשבתי שירדו לי דמעות, אבל זה מרגש, זה באמת מרגש. אני רואה את קובי ככה בכל מיני סצנות פה בעיר הנדל"ן, ואני רגיל תמיד קובי מה קורה, איזה בעיות יש, מה צריך לפתור. וקובי היום כבר לא פה, הוא פה מאוד, מאוד מאוד, אבל לא בפתרון הבעיות, והמון הצלחה קובי. טוב, אני רוצה, אנחנו רוצים להקרים סרט? אנחנו מתחילים להקרים סרט, יש לנו פה עיר מארחת שקיבלה אותנו כל כך יפה, כל כך יפה, באמת, אני ממש מתרגש, אנחנו רוצים לראות סרט על העיר אילת. אילת, שערה הדרומי של המדינה, היא הרבה יותר מעיר נופש.
בשנים האחרונות מצויה העיר אילת בתהליך צמיחה מואץ, בדרך להפוך אותה למטרופולין החמישי של ישראל, ומציעה מגוון רחב של הזדמנויות עסקיות בתחומי התיירות, נדל"ן, תעשייה, ביוטכנולוגיה ימית ואנרגיה מתחדשת. באילת מתוכננות להיבנות כ10,000 יחידות דיור ברחבי העיר. לצד הבנייה החדשה מקדמת העיר התחדשות עירונית בשכונות הוותיקות בתוכניות של פינוי-בינוי, עיבוי ותמ"א 38. גם תחום התעשייה בעיר מתפתח. חברות הייטק וחברות תעשייה מסורתיות התפרסו על פני 3 פארקי תעשייה קיימים בעיר, ובעוד 4 אזורי תעסוקה ותעשייה המתוכננים להיבנות צפונית לאילת. רוצים עוד כמה סיבות למה כדאי להשקיע ולהשתקע באילת? בבקשה. בבירת הנופש של ישראל, המארחת מדי שנה כ3 מיליון תיירים ועשרות כנסים ופסטיבלים, ייבנה באילת מרכז כנסים ירידים וקונגרסים ענק, ועוד כ6,000 חדרי מלון סביב הלגונה המזרחית, בשטח שדה התעופה המתפנה, בשכונת הגולף החדשה ועוד. שדה תעופה בינלאומי חדש נבנה בימים אלה צפונית לאילת ויפתח בשנת 2017. העיר אילת נמצאת בתנופת פיתוח מדהימה. בשנים הבאות ייבנו אלפי יחידות דיור, אלפי חדרי בתי מלון, מרכז קונגרסים, ירידים ותערוכות, מתחם גולף בינלאומי, ועוד הרבה תוכניות הנמצאות בפנינו, תוכניות שיהפכו את העיר אילת למטרופולין החמישי של מדינת ישראל. בואו להשקיע בעיר אילת. עם מימוש הפרויקטים הלאומיים יואץ תהליך הפיתוח של העיר. בואו גם אתם להשקיע בעיר שלא מפסיקה להתפתח ומהווה עבורכם הזדמנות עסקית מניבה. אילת, משקיעים בעתיד שלכם. להתראות. אני רוצה להזמין בולדוזר, איש שלוקח את אילת למקומות רחוקים מאוד, מאיר יצחק הלוי, חברנו, המארח שלנו, שקיבל לנו כל כך יפה כאן. ערב טוב. ראשית לכל אני רוצה להגיד לך, ערן, ולחברי הנהלה, תודה רבה על הבחירה בעיר אילת. אל תפסיקו. אנחנו מאוד אוהבים לארח אתכם. אני היום אמור לדלג, כבר דילגתי בכנס אחד ואני אמור לדלג בעוד כנס, ואני ממש שמח לעשות זאת.
אני רוצה להגיד תודה לחבריי שנמצאים איתנו כאן, גם סגן ממלא מקום ראש העיר, גם מהנדס העיר, חבר מועצת העיר, וכמובן לכל האורחים המכובדים. ראשית, מילת פרגון לידידי, רעי וחברי גיא דנילוביץ'. שמעתי שאתמול הוא היה כאן ונתן נאום חוצב להבות. ראוי לכל הערכה ולכל פרגון, והלוואי והשלטון המקומי ידע לגייס עוד ועוד ראשי רשויות בדמותו של גיא דנילוביץ'. הוא רק מוסיף כבוד לכולנו, ובאמת אני אומר מעל הבמה הזו ראוי. אני רוצה בזמן שניתן לי להציג בפניכם באמירות ליבה את מה העיר מתכננת לטווחים הקרובים. ברמה האישית רק לספר לכם, אני מכהן כראש עיריית אילת, זו קדנציה שלישית, שנתי ה-13. בתוך העיסה הציבורית אני כבר נמצא 23 שנים, זאת אומרת הייתי לפני זה גם חבר מועצה, סגן ראש עיר, ולא תאמינו, אני גם נהנה מהעשייה ומהאתגרים, ופשוט כיף לקחת את התפקיד הזה ולהרים אותו למקומות גבוהים. אנחנו הובלנו החלטה אל מול ממשלת ישראל לראות באילת עיר בעלת חשיבות אסטרטגית. ומצאנו עצמנו מחטטים רגלינו לכיוון ירושלים, ולשמחתי הגדולה מאוד, אחרי תקופה של הרבה מאוד שנים, החליט ראש הממשלה וחבר שריו לראות באמת בעיר אילת עיר שיש בה חשיבות, עיר שונה, עיר שגובלת בשלוש מדינות, גם ירדן, גם סעודיה, גם מצרים, עיר שמשמשת כשער הדרומי של מדינת ישראל. ומפה התחלנו לצאת לעבודה שאני חושב שהיא העבודה המשמעותית ביותר המתבצעת בעיר אילת בעשרות השנים האחרונות. שמנו על שולחן הממשלה 4 נושאים שהם נושאים מרכזיים. הנושא הראשון, החשוב מכל, זה פרויקט השער הדרומי. פרויקט השער הדרומי אומר, בואו נהפוך את צפון אילת לצומת דרכים של ים, יבשה, אוויר, על ידי זה שנבנה שדה תעופה, נשדרג את כביש הערבה, נביא את הרכבת לאילת ונעביר את הנמל הימי צפונית לעיר אילת, ובכך נבנה צומת דרכים שישמש את מדינת ישראל כצומת דרכים בינלאומי בין יבשת אירופה ליבשות אפריקה ואסיה, והאמינו לי זה קורה. שדה התעופה, כפי שאתם ודאי מבינים, במחצית שנת 2017 יוצא לפעילות מבצעית. זו אמירה חשובה מאין כמותה. ישים את אילת על מפת התיירות הבינלאומית, זה ידע להנחית כל מטוס מכל יעד בעולם. שדה התעופה או סביב שדה התעופה נבנה מתחם לוגיסטי משמעותי שייצר מאות מקומות עבודה, ולא פחות חשוב, נפנה את שדה התעופה העכשווי לטובת בנייה מסיבית של בתי מלון, מגורים, אטרקציות, יש מי שיגיד קזינו, וזו אמירה שהיא אמירה מאוד מאוד משמעותית. יושב פה עדיאל, ששבוע שעבר התכנסנו לדון בעניין הזה, יושב ידידי רעי ואני אגיד אהובי, אביגדור יצחקי, שמלווה את הנושא, מלווה את העיר אילת הרבה מאוד זמן, ואנחנו עם האנשים הנפלאים הללו נצליח להרים את התוכניות הללו. חשוב להדגיש, ואם מדברים על שדות תעופה, יש עוד החלטה שהיא קשה לנו, ואני לא מתכוון לפתוח את זה עכשיו. זו אותה החלטה שאומרת שסוגרים את שדה התעופה, שדה דוב, לטובת כל מיני דברים אחרים. אני אומר לכם, שיהיה ברור, חברים יקרים, סגירת שדה דוב ללא מציאת חלופות ראויות ל-64,000 תושבי העיר אילת, זה סגירת העיר אילת. שיהיה ברור. ונכון להיום אין חלופות. אין חלופות נכון להיום. אני אומר את זה באופן הכי בדוק. אני חושב, ואני מפנה פה מבט לכולנו, לפני שמקבלים החלטה כל כך הרת גורל, בואו נשב עוד פעם, נחשוב איזה מענים ראויים אנחנו נותנים לתושבי העיר אילת שמתייחסים לשדה דוב כתחנה המרכזית שלהם. אנחנו לא נוסעים לשדה דוב לבילוי, אנחנו נוסעים לשדה דוב כדי לחיות. וכשסוגרים לנו את העורק הזה, המשמעות שסוגרים את העיר אילת. דבר שני שאמרנו בישיבה מול שרי הממשלה,
אנחנו רוצים לראות עיר שמדברת עיר תיירות שמדברת במושגים אחרים. לא עוד עיר כלילה ופוחזת. אנחנו רוצים לראות עיר תיירותית שממתגת את עצמה גבוה, וסימנו גם את נושא הפסטיבלים, גם את נושא הירידים והכנסים, וגם את נושא הספורט הבינלאומי, כאמירות בסיס לתיירות הבאה שלנו. וגם בעניין הזה אני חייב להגיד שיש התקדמות יפה. ראיתם בסרטון, מרכז הקונגרסים יקום בטווחים הקרובים מאוד. מרכז הגולף המדברי יקום בזמן הקרוב מאוד. קריית הספורט יוצאת כבר לבנייה. וחשוב שתדעו, כבר היום, העיר אילת מפיקה מדי שנה בשנה, ביחד עם משרד התיירות, ביחד עם משרד תרבות וספורט, מעל ל-50 אירועי ספורט בינלאומיים. בשבוע שעבר התקיים פה המרתון המדברי הכי יפה בעולם. עבדכם הנאמן ביחד עם אלי לנקרי רצנו 5 קילומטר מתוך 42 קילומטר, אבל 20 נציגים מ-22 מדינות היו כאן. מרוץ שהשתתפו בו מעל ל-1,300 ספורטאים. ביום שישי, אם תהיו כאן אתם תראו את הטריאטלון. רק התחממתי עכשיו. אז טוב, בסדר, אז אני אסיים, אני אלך. על כל פנים, אני אומר, העיר היום בנושא ספורט מגיעים בשנה מעל ל250,000 ספורטאים, רק בספורט מעל ל1,000,000 לינות של ספורטאים. ואנחנו בהחלט מתכוונים לחזק את תעשיית התיירות, כשמכוונים גם לכנסים, גם לירידים, גם לקונגרסים וגם לספורט בינלאומי. נושא נוסף שאני רוצה להעלות כאמירת ליבה, ואני פה אסיים לצערי, זה הנושא של אילת כעיר אקדמית, כעיר מחקרית, כעיר שרוצה לעודד את היתרונות היחסיים שיש לה בתחומים הללו. למשל, כל נושא של חקר הים. ביקר כאן לפני 2-3 דוקטור יוסי בכר, יושב ראש בנק דיסקונט, וראה את מה נעשה בעיר אילת בתחומים של חקר הים, אם זה במכון הבין-אוניברסיטאי, אם זה במכון לחקר ימים ואגמים, אם זה באקדמיה שלנו. אין ספק שמדובר בתעשייה עתידית משמעותית שיכולה לייצר פה מאות אם לא אלפי מקומות עבודה, ואני מאמין באמונה שלמה שנגיע גם לעניין הזה. למה זה חשוב? כי אנחנו רוצים, כפי שאמרתי, למתג ולשדרג את העיר אילת גבוה, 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 לא מוכנים להתפשר. כמשפט אחרון, אגיד לכם שהעיר אילת בסיכומו של יום תהיה עיר גאה, עיר שמייצרת מתוכה אוכלוסייה חזקה, עיר ששואפת לעלות מאשכול 5 לאשכול 8, עיר שלא רוצה להיות פושטת יד, אלא עיר שמדינת ישראל תראה בה משאב שיודע להכניס כספים רבים לקופת המדינה. אני מאמין שיש לנו את המסוגלות לעשות זאת, יש לנו את הפוטנציאל, ואם כולנו נאמין בזאת, נגיע לאן שאנחנו מכוונים. תודה רבה לכם, שיהיה לכם ערב נפלא. אין ספק שאילת היא העיר אולי עם הפוטנציאל התיירותי הגדול ביותר בישראל. מאיר יצחק, אנחנו מחכים עוד למרכז הכנסים כמו אוויר לנשימה. זה יהפוך את אילת למקום של תערוכות גם, למקום של באמת שאפשר יהיה להביא לפה עשרות אלפי אנשים, וזה באמת יהיה צעד גדול לעיר אילת. אני רוצה להזמין איש יקר, חבר ותיק, בולדוזר שיחד עם ראש העיר שלו יונה יהב הוא מתניע תהליכים עצומים שאנחנו כבר הרבה שנים הוא מלווה אותנו. עיר שבאמת עוברת מהפכה מוניציפלית מדהימה, עיר שעם תנופה גדולה, הנמל, גם עיר נמל נוספת, נמל גדול שבעצם הולכת היום לפיתוח אדיר. שמואל גנץ שהולך להכריז פה, מנכ"ל עיריית חיפה שהולך להכריז פה על משהו חדש. בבקשה שמואל. ערב טוב. אני מבקש תחילה להתנצל בשמו של ראש העיר יונה יהב שנבצר ממנו להיות איתנו פה היום, ואני אנסה במספר משפטים לנגוע
בנושאים שיש לנו בשיתוף עם מרכז הבנייה הישראלית מזה 6 או 7 שנים, זו למעשה השנה השביעית שאנחנו נמצאים פה. אני הגעתי לעיריית חיפה לא מהפוליטיקה ולא מהמינהל הציבורי. אני איש עסקים שיונה יהב פנה אליי וביקש אותי לקבל עליי את התפקיד הזה. ומצאנו, הייתה באמצע הקדנציה הראשונה שלו, מצאנו עיר שצריך לנער אותה ולהאיר אותה. הייתה עיר במצב של קיפאון מבחינת פיתוח כלכלי, האוכלוסייה הולכת ומתדלדלת וקטנה, וחיפשנו דרכים איך להאיר אותה. כמובן שנושא הבנייה והפיתוח של הבנייה הוא נושא מרכזי מאוד, ופה יושבים לא מעט אנשים, חברים שפגשתי פה בשנים האחרונות. אנחנו דיברנו הרבה, הרצגנו תוכניות, אנחנו יכולים היום להצביע כבר על הישגים. אני מתכוון להראות לכם בכמה שקפים פה את העיר חיפה, מה מוכן לשנים הקרובות. אנחנו מוכנים עם סדר גודל של 4,500 יחידות דיור שיצאו לשיווק על ידי המנהל בשנה הקרובה, ואנחנו רוצים לראות כמה שכונות שכבר נמצאות בבנייה ודברים נוספים שאני אציג כאן בפניכם ברשותכם. יכול לעלות בבקשה את ה... כן. אלה המבואות הדרומיים של העיר, והשטחים הצבועים כאן, השטחים הצבועים כאן, זה החלק הדרומי של העיר, זה הגבול עם טירת הכרמל, כאן אזור האצטדיון שלנו, אזור פארק מתם, כאן יש מקום לסדר גודל של 4,500 יחידות דיור שאמורות לצאת לשיווק בשנה הקרובה. כאן יש תוכניות, זו ההכרזה, וזה אנחנו הכנו ועבדנו על הנושא הזה הרבה מאוד זמן. במקביל לדבר הזה יש לנו תוכניות לאלפי יחידות רבות מאוד. אנחנו הבטחנו את זה פה לחלק מהאנשים שיושבים כאן, ואנחנו פוגשים אותם פה שנה אחרי שנה. הבטחנו, קיימנו, כאן תכף נראה יחידות דיור נוספות. זאת שכונה שכבר נמצאת בבנייה, זו שכונת רמת הנשיא, כ-1,200 יחידות דיור, הבניינים האלה כבר קיימים, אלה נמצאים עכשיו בבנייה ובהשלמה. זה כבר קיים, זו תוכנית שהתחילה לפני כ4 שנים והיא מתקדמת. זאת שכונה נוספת שנמצאת בחיפה שכבר בבנייה, זה האזור על יד האוניברסיטה, זה מתחם טריו שנמצא בבנייה. בבנייה נמצא גם, פה יושבים כמה חברים שנמצאת, זה בתמונה רחוקה, המבואות הדרומיים, נקרא נאות פרס, שגם היא שווקה ונמצאת כבר בבנייה. זו אותה שכונה בשלב יותר מתקדם שאנחנו רואים כאן שנמצאת בבנייה. האזור כולו, כפי שאנחנו רואים פה, זה השטח שמדובר בו על 4,500 יחידות דיור. פה יש שטח נוסף של כ800 יחידות דיור, הם כנראה יצאו, לא יספיקו לצאת ב-2016, לקראת סוף 2016-2017 יהיו גם פה. אלה מורדות לינקולן, זה לשלב קצת יותר מאוחר. זה כאמור היחידה הזו של ה-800 יחידות דיור, וזו היחידה של ה-4,800 יחידות דיור. אני עובר לרגע לנושא של פינוי-בינוי והתחדשות עירונית. זה המבואות הדרומיים, סליחה, משהו פה לא עובד לי טוב. כן, זה המבואות הדרומיים של העיר, ואנחנו רואים פה שכונת בת גלים, קריית אליעזר, התחדשות עירונית. כאן נושא שני של התחדשות עירונית, אנחנו מקבלים היום, מטפלים בסדר גודל של 100-110 תוכניות לתמ"א 38. זה דוגמה של בית שכבר נבנה
זה עוד בית שכבר נבנה בתמ"א 38, ויש לנו על השולחן עוד הרבה מאוד תוכניות שנמצאות כרגע בבנייה. אני רוצה לנגוע בנושא שמשלים את ענף הבנייה, וזה נושא של תעסוקה. בנושא של התעסוקה אנחנו נמצאים בשנים האחרונות, כפי שאתם יכולים לראות כאן, בגידול של מועסקים. אנחנו חושבים שבסוף 2015 הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה תציין כבר 174,000 מקומות תעסוקה בעיר, שבלעדיהם הדבר הזה לא ילך, ואנחנו מכוונים לעלות יותר גבוה. אנחנו יושבים בעיקר על תעשייה חכמה, תעשיית הטכנולוגיה, זה פארק מת"ם, כאן פרויקט שכבר נמצא בשלבים סופיים של בנייה ואכלוס. יש כאן כ-250-270 אלף מטר מרובע של תעשייה. כאן עומד לקום או נמצא בבנייה פארק מדעי החיים של עוד כ-80 אלף מטר מרובעים. הבניין הראשון נמצא בבנייה, אמור להיות מאוכלס ולהתחיל לעבוד באמצע 2016, כשכאן תהיה חממה של המדען הראשי. זה הפארק, זה 5 בניינים שלו שאנחנו נראה, והבניין הראשון, הבניין הקרוב אלינו, אמור להיות מאוכלס כבר בשנה הבאה. נושא תעסוקה נוסף שאנחנו היום משקיעים בו הרבה מאוד מאמצים, זה כל הנושא של נמל חיפה. זה נמל חיפה, זה הרציפים הישנים שהבריטים בנו כאן, אלה רציפים שנבנו בשנים האחרונות, זה רציף המזרחי בין 20, זה בין 5 שנים, ואנחנו רוצים ללכת היום, הוא כבר נמצא בבנייה, זה נמל המפרץ, זה נמל שראינו, שמענו עליו הרבה מאוד, כאשר כל השטחים האלה פה, אלה שטחים לוגיסטיים שאמורים לשרת אותו, את האזור הזה, וזה מקום תעסוקה להרבה מאוד אנשים, והשקעה של כ5 מיליארד, תיקון, 5 מיליארד שקל להקמה, וכאן יהיו הרבה מאוד השקעות בתחום של מסביב לו. זאת אונייה שהיום נמצאת בשירות, זאת אונייה של כ10,000 TEU, ואנחנו מתכוננים לכלי שיט הרבה יותר גדולים. זו ה-MSC שראינו כרגע של 10,000, והרציף החדש שנבנה עכשיו הוא לכלי שיט של 20,000 יחידות, 18-20,000 יחידות שנמצאים כבר ונכנסים עכשיו לשימוש. זאת משמעות עצומה אסטרטגית לתעסוקה בעיר. אנחנו רואים כאן את האזור של הנמל הישן, הרציפים שהבריטים בנו, ומה שאנחנו הולכים להפוך לחזית ים עירונית. בשלב יותר מאוחר, בעוד מספר שנים לא גדול, גם חיל הים אמור לעבור מפה, כי הוא כבר כאן לא יכול להמשיך להתקיים. אם הוא יצטרך להצטייד בכלי שיט נוספים, הוא לא יוכל פה להמשיך להתקיים. זה תוכנית שמראה ושהיא אמורה להתאשר בחודש הבא, ממש בחודש הבא, שהרציפים האלה יהפכו להיות לרציפים של שימוש כחזית ים עירונית. זה שדרות בן גוריון, ואנחנו רואים פה טיילות, בתי קפה, משרדים, בתי מלון, מגורים ועוד. אלה כלי שיט של קרוזים, הם ימשיכו לפקוד את העיר, והנמל הזה ימשיך לשמש, פה אפשר יהיה לשבת, לשתות קפה ולנגוע באונייה לפני שהיא יוצאת. זה מבט מהים אל הגנים הבהאיים. האתר הזה נחשב לאתר מורשת, הוכר כאתר מורשת עולמית. אלה מבנים חדשים שיהיו הפתח להיכנס לתוך האזור הזה. בסדר גמור. רק לאילוסטרציה, לקבל מושג על הגודל, השטח שמוקף כאן בקו אדום זה נמל תל אביב.
אני רוצה לנגוע בדבר השלישי שאנחנו ריכזנו בו מאמצים, וזה נושא של מערכת החינוך שלנו. אנחנו לקחנו אחרי מאמץ גדול מאוד שהצלחנו למנוע הנשרה מבתי הספר, נכנסנו לתוכנית של לעודד מצוינות במקצועות המדעיים. התחלנו במקום נמוך מאוד, ואנחנו נמצאים היום במקום שאנחנו מובילים באופן דרמטי את הנושא של לימודי המדעים. למשל, מתמטיקה ב5 יחידות, הממוצע הארצית הוא על יד 9%, אצלנו בחיפה הוא 16%. והנושא של שיעור הזכאות לבגרות, התחלנו עם 64% שיעור זכאי לבגרות, אנחנו היום ב-76% בשיעור זכאים. ירדנו עד לכיתות הגן, ופה זה גן חדש, גן של מדעים, שהתחיל לעבוד כבר השנה, והדבר האחרון שאני רוצה להזכיר, אתם יודעים, החינוך הטכנולוגי בשנים האחרונות עשה ירידה מהארץ כנראה. יש לנו בעיה קשה מאוד עם החינוך הטכנולוגי, וכאן זה מרכז טכנולוגי שנחנך השנה בספטמבר, שבו 1,400 תלמידים שלומדים בבתי הספר התיכוניים באים לפה פעם בשבוע ללמוד על הנושא הזה. המון תודה לכם. אנחנו נמשיך לבוא בשנים הקרובות לפגוש את החברים פה, היזמים, ואני מקווה שאתם מקבלים שירות טוב, וככה אנחנו נמשיך לעשות גם בעתיד. תודה רבה. תודה שמואל. תודה רבה לשמואל גנץ. אין ספק שחיפה עוברת מהפכה, ויש פה הרבה מאוד אנשים שעובדים היום בחיפה ויוזמים בחיפה, וחיפה על המפה ובגדול. אני רוצה להזמין איש יקר, איש מוערך ביותר בכלכלה בישראל, גם חבר אישי. אני רוצה להזמין את יוסי בכר, לשעבר מנכ"ל משרד האוצר, רפורמת בכר המפורסמת, והיום יושב ראש בנק דיסקונט, שייתן לנו סקירה מאוד מאוד מרתקת על בעצם לאיפה הכלכלה בישראל הולכת. יוסי בכר. טוב, עד שמסדרים לי את זה, קשה מאוד לעלות ולהרצות על כלכלת ישראל, שכל הזמן יש רמזים לזה שצריכים לסיים מאוד מאוד מהר. זה מזכיר לי סיפור שחבר פעם שעלה לתת הרצאה, והיה לו איזשהו חתך פה על הפנים, אז הוא בא לפני הקהל ואומר, תודה רבה שבאתם כמובן. היום בבוקר שהתגלחתי, חשבתי על הנאום וחתכתי את פניי. הוא נותן את הנאום וממשיך ומפליג וסיפור, ושכח כבר את הסיפור. בסיום ההרצאה ניגש אליו מישהו ואומר לו, אני יכול להעיר לך משהו? הוא אומר לו, כן, בבקשה, בבקשה. הוא אומר לו, maybe next time focus on your face and cut your speech. אז אני אצטרך לעשות כנראה את זה, ואני אשתדל לתת לכם איזושהי נקודת מבט על המשק הישראלי, ואני אעשה את זה מהר, אדבר מהר וגם אלווה את מה שאני אומר בשקפים כדי לתת קצת יותר תוכן. ההרצאה היא מאוד מאוד אינטואיטיבית, אין פה, לא צריך להיות מקרו-כלכלן מדופלם בשביל להבין מה שאנחנו אומרים. אהלן מיכל, הנה אתם רואים, יש נציגים יותר חשובים של בנק דיסקונט פה. אז ההרצאה תתמקד בעצם בשלושה חלקים, וכמו שאמרתי, אני אשתדל לעשות את זה מאוד מהר. אחד זה כמה אמירות על המדיניות המקרו-כלכלית של ממשלת ישראל, תמונת מצב של המשק, ומה האתגרים שיש לנו בעתיד. אני כבר אגיד, ואני הרבה פעמים מזהיר מראש, בדרך כלל המצגות שלי הן די אופטימיות. היום האופטימיות קצת יותר מסויגת, אבל עדיין נוכח כל התחושות היומיומיות שלנו, די מעניין להסתכל על הכלכלה ולראות שלמרות הכל כנראה שאנחנו עם מאוד מאוד מיוחד, ולמרות כל מה שעובר פה אנחנו מצליחים לנהל. ואני אומר מצליחים כי זה לא רק ממשלה, כי זה אני חושב שכולנו בעשייה היומיומית שלנו עם כל מה שקורה מסביב מצליחים לנהל חיים כלכליים די נורמליים,
במקומות שאנשים באירועים כמו שסובבים אותנו נכנסים למצב של קיפאון. אז בהחלט הכלכלה הישראלית לא קופאת, ואני כבר אדבר על זה. אז קודם כל בואו נתחיל מהנושא של המדיניות, ואני אעשה את זה עוד פעם, אדלג פה ושם על שקפים, אבל בכל אופן אתן את התמונה. אז השורה התחתונה היא שלמרבה ההפתעה, עוד פעם, הפתעה של מי שמסתכל מבחוץ, ממשלת ישראל עם כל הביקורת עליה, לפחות בשנים האחרונות, בעשור האחרון, מהתקופה שאני זוכר טוב כשנת 2003 ו-2004, תוכנית להבראת המשק שהוצגה בשנת 2003, כל ממשלות ישראל מאז מנהלות מדיניות מקרו-כלכלית או מדיניות פיסקלית מאוד מאוד אחראית. אנחנו יכולים להתווכח הרבה על כל הנושא של הקצאת המקורות במשק, זה הולך למקומות נכונים, לא נכונים, קצבאות, לא קצבאות, חרדים, לא חרדים, יישובי ספר, לא יישובי ספר, אבל התמונה בגדול היא שיש דבר אחד שכבר הפך להיות כאילו לדבר מובן מאליו, וזה שאיך שלא נקצה את המקורות, לא גדלים מעל רמה מסוימת שאיכשהו התייצבה סביב, הייתה בהתחלה 3%, היום היא 3.4% בתקציב לשנה הבאה, אבל בסך הכל שימו לב שהרבה מקומות שבו יש לחץ על ההוצאות, הממשלה אומרת, או מתכנני המדיניות אומרים בסדר, רוצים להגדיל את ההוצאה במקום אחד, זה חייב להיות על חשבון ההוצאה במקום אחר, כך שמסגרת התקציב נשארת כמות שהיא. אפשר לראות את זה גם בגרפים אחרים שמראים שלאורך זמן ההוצאות של הממשלה כחלק מהתמ"ג יורדים, ואנחנו באמת מתקרבים לרמות שפעם לפני העשור הסתכלנו עליהם ואמרנו אלה הרמות שאנחנו צריכים להיות בהם. והדבר היותר מעניין, או אם לפני שאני אומר על הדבר היותר מעניין, זה הסיפור שאתם רואים שגם ברמות בינלאומיות, הקו הכחול זה ישראל, הצהוב, סוג של צהוב, זה גוש היורו, ואדום זה ארצות הברית. אז אתם רואים שבשנות המשבר המדינות האחרות, במיוחד בארצות הברית, קצת יצאו מהמסגרת של משמעת פיסקלית, משמעת תקציבית, ואנחנו פה בישראל המשכנו, ובסוף כולם מתנקזים לאותה רמה פחות או יותר של גירעון של 3% מהתוצר. מה שהתחלתי להגיד קודם, ומה שמעניין הוא שכאשר אנחנו מסיבה זו או אחרת מגיעים למצב שבו יש עודף הכנסות, כמו שהיה בשנה האחרונה, כתוצאה כנראה מזה של הרבה עסקאות בנדל"ן שהשאירו את קופת האוצר כתוצאה מתשלומי מס רכישה, הכיוון הוא לא להשתמש באותם עודפי הכנסות כדי להגדיל את ההוצאה הציבורית, אלא לחזור לציבור ולהגיד אנחנו מורידים מיסים. זה בא לידי ביטוי בדרך כלל בהורדה של מס ערך מוסף, וכמו שאביגדור יצחקי שאני רואה אותו פה יזכור גם מלפני עשור, אז מס ערך מוסף זה לא תמיד הדבר הנכון לטפל בו, אבל בדרך כלל עושים את הכל דרך מס ערך מוסף, כי זה הכי קל לטפל בו, וההשפעה היא הכי משמעותית. 1% של מס ערך מוסף זה בערך 4 מיליארד שקל. בזמנו כשאביגדור היה במשרד ראש הממשלה, ואנחנו במשרד האוצר, זה בערך היה טלפון לאביגדור ולהגיד, אנחנו מחר בבוקר רוצים להוריד מע"מ, ואז זה עובר, ולא צריכים לעבור כנסת וכו' וכו'. ואני רוצה להדגיש שעוד פעם, הכיוון הוא להוריד מיסים. לטעמי אפשר היה לעשות את זה בצורה אחרת, להוריד יותר מיסים ישירים, גם את זה עשו קצת השנה, אבל אני חושב שגם מבחינה ציבורית כנראה לא חשבו שלהוריד מס הכנסה, תכף נדבר על, אולי אני אזכיר עכשיו, להוריד מס הכנסה יתקבל בציבוריות בצורה סבירה. אולי בהקשר הזה של מס הכנסה אני אגיד שתי אמירות שהן תמיד מעניינות להגיד ומתקשרות לעניין של מיסים. אנחנו תמיד מסתכלים על מנגנון המס כמנגנון שיכול לעזור להקטנת הפערים בחברה הישראלית, ואני מזכיר את זה הרבה פעמים בהרצאות שלי כשאני מדבר על מנגנון המס. אפשר
להשתמש במנגנון המס כדי לתמרץ את המשק. אפשר להוריד מס חברות, נדמה לי ששנה הבאה מס חברות יורד ב1%, אם אני זוכר טוב. כמו שדיברתי, מס ערך מוסף אין לו השפעה כל כך משמעותית חוץ מאשר שהוא מוריד את הכנסות המדינה ממיסים. אבל הקטע של מס הכנסה, אנחנו צריכים לזכור שהמנגנון של מס הכנסה כדבר שאפשר לפעול איתו הוא די מוגבל. הוא די מוגבל במיוחד, אני אדבר על זה גם בהמשך, בכל הנושא שקשור לצמצום הפערים במשק. שני מספרים שאני אזרוק לחלל האוויר, אחד הוא שיותר מ-50%, נדמה שזה סביב 53% מהאנשים שהולכים בבוקר לעבודה לא מגיעים לסף המס. אני חוזר עוד פעם על המספר. 53% מהאנשים שעובדים במדינת ישראל לא מגיעים לסף שבו הם נדרשים לשלם מס הכנסה. והצד השני של זה, שגם הוא חשוב לזכור, זה שהעשירון העליון משלם בערך 70% פלוס ממס הכנסה במדינת ישראל. בשני העשירונים העליונים משלמים קרוב ל-90% ממס הכנסה בישראל. זאת אומרת, ההתפלגות של תשלומי המיסים היא מאוד מאוד מוטה כלפי מעלה, כלפי העשירונים העליונים. אני חושב שמיסים ישירים, זאת אומרת, מסוג של מס הכנסה זה דבר שאפשר להוריד, כמובן שמבחינה ציבורית זה נתקל בהרבה ביקורת. יש לי עוד איזושהי אמירה בקשר למדיניות של קצבאות, אני רק אגיד את זה בלי גרף, כי הגרף נראה קצת מסובך. אני לטעמי האישי, ואני מאוד נזהר במילותיי, המדיניות שהייתה בזמנו של הפחתת הקצבאות על מנת לעודד אנשים לצאת לעבודה, הייתה מדיניות נכונה. לצערי בשנים האחרונות היא קצת נפרצה, היא לא הגיעה לממדים הנוראים שהייתה טרום 2003, אבל עדיין אני חושב שמדינה חייבת, במיוחד מדינת ישראל חייבת, ליצור תמריצים לכל שכבות האוכלוסייה או לכל המגזרים באוכלוסייה לצאת לשוק העבודה. גם על זה אני אדבר בהמשך כשנדבר קצת על האתגרים בעתיד. אז אנחנו לא במצב הכי טוב לטעמי כמובן בנושא של הקצבאות, אבל זה כנראה אילוצים שהממשלה צריכה לעמוד בהם. אני אומר עוד פעם, ואני לא כאן במקום של לחלק ציונים, אבל בסך הכל כמה שזה נשמע לא נתפס אולי באוזן, ממשלת ישראל מגלה אחריות רבה בדרך שהיא באה מנהלת את התקציב הלאומי. אז איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים במשק שצומח. לא צומח כמו ב-2006 או 2007, או אפילו ב-2010, שזו הייתה תגובה למה שקרה לשנה הלא טובה שהייתה בשנת 2009. אני מזכיר לכם, המשבר הפיסקלי הגדול, הפיננסי הגדול היה בסוף שנת 2008, 15 בספטמבר 2008, זה הנפילה של לימן בראדרס. המספר שאתם רואים פה של 2008, צמיחה של 4.5%, זה בעיקר 3 הרבעונים הראשונים של השנה, זאת אומרת שנת 2008 עד המשבר הפיננסי הייתה שנה פנטסטית, אבל גם היום שהגענו לשיעורים של 3%, זה לא השיעורים הטובים שהיינו רוצים, יש כאלה שיגידו את זה במילים קצת יותר יפות, זה לא מגיע כדי מיצוי פוטנציאל הצמיחה של המשק, אבל זה סביר. זה סביר גם בהשוואה בינלאומית, חוץ מהמדינות המתפתחות, שזה בעיקר סין והודו שמשפיעות על המדד, אנחנו צומחים די טוב, היום צומחים כמו ארצות הברית, יותר מאשר גוש היורו, ומה שחשוב יותר לזכור זה שיש איזושהי יציבות, אנחנו גם בשנות המשבר לא הגענו לצמיחה שלילית, מה שקרה בכל אחת מהמדינות המפותחות. אחד הפרמטרים החשובים שמתייחס בעצם שהוא תוצאה, אם תרצו, של שני הדברים ביחד, גם משק צומח וגם משמעת פיסקלית, זה הנושא של הקטנת חוב הממשלתי, וגם פה אלה מאיתנו שזוכרים את שנת 2003, איפה שהיינו אז, שנת 2003 הייתה השנה שבה התקרבנו ל-100% חוב לתוצר, החוב הממשלתי תמיד נמדר כאחוז מהתוצר, ואז אמרנו לעצמנו, וואו, אם אנחנו נגיע לאיפה שהמדינות האחרות נמצאות, שזה סביבות 50+%, אשרינו וטוב לנו, ועוד פעם, קשה
אולי להפנים זאת, אבל אנחנו בסדר, אנחנו נתיב מאוד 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 טוב בכל הנושא של הקטנת החוב הממשלתי, כתוצאה מזה שאנחנו במשק צומח, אז כמובן התוצר גדל, זה המכנה, וכמובן שאנחנו שומרים על משמעת תקציבית. והדבר הזה חשוב, כיוון שאם דיברנו קודם על שמירת מסגרת התקציב ועוד מספר לסבר את האוזן, אז אם תקציב הביטחון היום הוא 60 מיליארד שקל, תשלומי ריבית של מדינת ישראל כל שנה הם יותר מאשר 36 מיליארד שקל בשנה. תחשבו כמה זה יכול להיות מושפע מהתנהגות לא הולמת מבחינת גיוס החוב של מדינת ישראל. כמובן, כמו בכל מקום, כמו שאנחנו בבנק לוקחים ריבית יותר גבוהה ממי שמתנהג פחות טוב, כך גם בשווקים הבינלאומיים, העובדה שאנחנו מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים מגיעה למצבים שבהם שיעור התשואה על אגרות חוב ישראליות של ממשלת ישראל לעתים נוגע בשיעור התשואה של אגרות חוב של ממשלת ארצות הברית, וזה לא דבר מובן מאליו. אז יש משהו שהוא אפילו יותר מרשים, וזה בהשוואה בינלאומית, גם הקודם זה היה השוואה בינלאומית. תסתכלו מה קורה במדינות העולם, כמעט כל אחת מהן עלתה בשיעור החוב של GDP, וישראל in the Middle East, שם בצד ימין, המדינה היחידה שיורדת בעקביות בחוב ל-GDP, ממש ממש אור לגויים. עוד דבר שמפתיע, וזה במיוחד לאלה מאיתנו שיש להם שערות שיבה וזוכרים כמה מתקופות האינפלציה, היא שלמרות שנות הצמיחה, למרות הצמיחה שמונעת מביקושים של המגזר העסקי של צריכה פרטית, עדיין שמרנו על רמה של אינפלציה מאוד מאוד נמוכה. כמובן שיש כאלה שמייחסים את זה למדיניות מוניטרית אחראית של בנק ישראל. אני יכול לחיות עם האמירה הזאת. בכל מקרה, המשק לא סובל מלחצים אינפלציוניים, וזה גם כן דבר מאוד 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 חיובי. והנושא הבא שרציתי לדבר עליו, אני נגד השעון כל הזמן מסתכל שם, אבל אני חושב שכמה תובנות מאוד מאוד חשובות. הנושא השני מתייחס לדבר שגם הוא במידה מסוימת מפתיע, מתקשר לנושא של שער חליפין, וזה תנועות ההון הזר למדינת ישראל. אז קודם כל ישראל באופן כמעט עקבי נהנית מזרימה פנימה של דולרים כתוצאה מהשקעות זרות בישראל. שנת 2014 מוצגת פה בפניכם, שנת 2015 אנחנו כבר ברמה של 6 מיליארד דולר בחצי הראשון של השנה, עדיין נמשכת אותה מגמה. שימו לב אגב ששנת השיא בהשקעות זרות בישראל הייתה שנת 2006, שנה שבה גם היינו במלחמת לבנון 2, שבה 20% מהמשק מחיפה צפונה בהיעדר כיפת ברזל, המשק היה משותק כמעט לחודשיים, עדיין שיעור צמיחה גבוה והשקעות זרות בישראל, חוזר לאותה נקודה שבה אנחנו ממשיכים לקיים משק נורמלי גם בעיתות משבר, וגם זה, אם יהיה לי זמן אני אדבר גם בהמשך, אבל מה שחשוב זה שהמשק הישראלי, למרות כל מה שאנחנו חווים יום יום בקריאה בעיתונים, ממשיך להיות משק אטרקטיבי להשקעות זרות. אנשים מבחוץ, מה שאני קורא לפעמים הגויים, חושבים שכנראה דברים יותר טובים על מה שקורה פה ממה שאנחנו חושבים. בכל מקרה זה המצב. ועוד דבר שהוא עוד יותר מפתיע, וזה גם כן אם נחזור אני אגיד את זה עכשיו על עצמי ולא על האנשים עם השערות שיבה, אם לי בילדותי, שהייתה הרבה שנים אחורה, מישהו היה אומר שלאורך זמן בישראל הייצוא יהיה גבוה מהיבוא, הייתי אומר, לא יכול להיות, זה לא מצב שהוא בר קיימא. שימו לב, העודף בחשבון השוטף, שזה ייצוא פחות היבוא, באופן קונסיסטנטי זה כמה רבעונים, אז שנת 2011, יש לנו עודף בחשבון השוטף של מאזן התשלומים, זאת אומרת, ישראל מוכרת החוצה יותר ממה שהיא קונה פנימה, זה עוד גורם שמשפיע כמובן על שער החליפין, תנועה פנימה של מטבע זר, ואם היום מדברים על יורו ב-4.1, קחו בחשבון לפני 4 שנים, 5 שנים, הוא היה ב-5.70. זאת תמונת המצב. גם הדולר עשה די מהלך למטה, ואני מזכיר לכם שתמונה הזאת שאתם רואים פה, היא תמונה שגם מושפעת מתנועות הון
שהתנועות ההון האלה, כמובן חלקן, זה רכישה של מטח על ידי בנק ישראל. אני תמיד אומר, כשאנחנו עושים אנליזה של המקרו-כלכלה כדי לצפות מה יקרה, כל מה שקורה בשוק הריאלי מצביע על כיוון של התחזקותו של השקל, וכל מה שמשפיע על חלשותו של השקל קשור או לתנועות הון, יש כאלה שאומרים ספקולטיביות, או כמובן מצבי משבר, שעל זה כמובן קשה לחזות מתי יהיה המשבר הבא. טוב, אז הזכרתי קודם את הנושא של מדיניות מוניטרית, אנחנו בריבית אפסית, ריבית מאוד מאוד נמוכה, אין שום דבר שמציע שדווקא בישראל יהיה שינוי במגמה, גם אינפלציה נמוכה, גם בעיות בשער החליפין, גם אם כולם מצפים שלקראת סוף השנה בארצות הברית תהיה העלאה מסוימת בריבית, לפחות אצלנו, ואני אומר אצלנו כי זה לא תחזית שלי, אני לא עושה תחזיות, אני רק מסביר מה היה, אבל גם אצלנו לא צופים העלאה של הריבית, של ריבית בנק ישראל, שהיום בשיעור של 0.1%. תחשבו, עשור וחצי אחורה, מדינת ישראל הייתה לובה ב-12%. האגרות חוב של ממשלת ישראל היו בתשואה של 12%, אנחנו נמצאים היום ב-0.1% ריבית בנק ישראל, וכמובן שהריבית הזאת, הריבית הריאלית השלילית, אם תרצו, הריבית האפסית, מלבה את שוק הדיור, וגם כאן, בשונה מפעמים קודמות שהייתי פה, שאפילו נתתי איזה שהן הצהרות שמה שהיה הוא שיהיה, ובאתי 3 שנים אחרי זה והראיתי לכם את הכותרת הזאת, אז אני חושב שיש איזשהו שינוי מגמה, אני מאוד זהיר במה שאני אומר, אבל אני חושב שהממשלה, אביגדור, פעם שנייה שאני אזכיר אותך, וזהו. אני קודם קדתי קידה בפני אביגדור, על זה שהוא הסכים לחזור לממשלה ולעשות דברים שאני חושב שהם דברים טובים, אז בסך הכל אני חושב שהצלחתם באיזשהו מצב לשנות את הציפיות לפחות במשק, ואני חושב שהכיוון הזה, טוב, אני אעזוב את זה, של בעצם צמצום הפערים בין ההיצע לבין הביקוש, והציפיות לזה שבעצם יהיו עוד ועוד אישורים של בנייה, בעצם אני אתן לך את המצגת אם את רוצה. הם בעצם יצרו איזושהי תחושה בשוק, ובסך הכל זה ניהול של ציפיות, שהפעם ממשלת ישראל גם רצינית, אולי פחות רצינית, אבל לא משנה, לפחות עושה. וכל המכרזים האחרונים של מחיר למשתכן וכו' יכולים לעשות, אני מאוד מאלה שטוען שעדיף לעשות 70% מאשר לא לעשות. הבעיה תמיד בישראל שכולם רוצים לעשות משהו שהוא צודק לכולם ושהוא 100% בסדר ושאף אחד לא נפגע ושזה טוב לכולם וזה לא פוגע וזה לא פה וכולם בסדר. אז טוב לעשות, ואני חושב שהתחושה הזאת של עשייה היא בהחלט תחושה שנקלטה בשוק, אני רואה את זה גם מהכיוונים שלנו. ודאי שאין היום ציפיות לעליות מחירים, אני לא חושב שתהיה מפולת בשוק, אבל אני חושב שבהחלט תהיה התייצבות. במקומות שבהם המכרזים הצליחו, נתן עוד כיוון של תקווה לגבי התייצבות, ואפילו ירידת מחירים מסוימת באותם שווקים. אז הזמן שלי זה עוד 53 שניות, אני אדבר בשנייה רק על המבט לעתיד, שזה האתגרים וההזדמנויות. אז תמונת המצב, כמו שאמרתי, היא טובה, היא בסדר, זאת אומרת, מה לעשות, המספרים לא משקרים, הטבלה לא משקרת כמו שאומרים, אבל אני חושב שבהחלט יש המון דברים שצריכים להדאיג אותנו, ואם אמרתי בתחילת דבריי שהאופטימיות הזאת היא אופטימיות מסויגת, זה לא אמירה באוויר, אני חושב שיש בהחלט תופעות בחברה הישראלית שצריכות מאוד להדאיג, ולצערי קצת פחות זוכות לטיפול, או לפעמים אפילו יוצרת מגמה הפוכה. אחד הדברים הראשונים זה כל הנושא של טיפול בפערים חברתיים, שזה לא רק פריפריה, זה באמת הרבה טיפול בבעיות הליבה של החברה הישראלית. אגב, הפתרונות ידועים ממצגות משנת 2006 ומהמשך בוועדת טרכטנברג, כולם יודעים מה צריך לעשות, רק צריך לעשות. וזה מתייחס כמובן גם לנושא של עידוד היציאה לעבודה והשתתפות ושיעור התעסוקה בשוק העבודה, במיוחד בשני מגזרים חשובים של המשק,
גם המגזר החרדי וגם המגזר הערבי, שבו שיעורי התעסוקה הם די נמוכים. אז אם תחולת העוני באותם מגזרים היא הגבוהה ביותר, אנחנו רואים שזה גם מתייחס בסופו של דבר גם לשיעור התעסוקה. הנתונים של שיעור ההשתתפות הם לא כל כך מעודכנים, אבל גם דרך שיעור התעסוקה אפשר לראות שיש עדיין בעיה גדולה מאוד, בעיקר בתחומים, באותם שני מגזרים בנושא של תעסוקה, וזה כמובן משפיע גם על המשק וגם על אותם מגזרים שכמו שאמרתי, תחולת העוני בהם הרבה יותר גבוהה. אולי אני אגיד עוד מילה רק על הנושא הזה. אני חושב שנעשים המון דברים פנימיים בתוך אותם מגזרים, אבל גם כאן הממשלה לפי דעתי צריכה לעשות עוד ועוד כדי ליצור את התמריצים הנכונים. אני חושב שלא צריך להרחיב בנושא הזה, כולנו מבינים. ודאי שקצבאות הם לא התמריץ הנכון, התמריץ ההפוך דווקא. יש לנו בעיה מאוד גדולה בשוקי הייצוא. מי שיסתכל על הנתונים של שנים קודמות, למרות שמה שאמרתי קודם, אנחנו צופים איזושהי החלשות מסוימת בייצוא. הציפיות לשנה הבאה אומנם מדברות על גידול בייצוא, אבל שימו לב, גם מרכז הכובד של שוקי הייצוא שלנו משתנה. אם פעם זה היה בעיקר מערבה, יש יותר ויותר נטייה מזרחה. אני חושב שאנחנו לא ממצים את הפוטנציאל שלנו, זה לא השתנה בעשור האחרון יותר מדי. אמנם החברות העסקיות עושות יותר, אבל גם בסין, גם בהודו, הפתיחה של שוקי הייצוא מושפעת המון מפוליטיקה, לאו דווקא פוליטיקה של החרמות וכו'. תזכרו שאין אף חברה בסין ואף חברה בהודו שמחרימה מוצרים מישראל. סך הכל יש שם פתיחות מאוד גבוהה. דעתי, מדינת ישראל צריכה לעשות הרבה יותר בביקורים של שרים בקטע המזרחי כדי לעודד את הייצוא ולפתוח שווקים לחברות ישראליות. הפוטנציאל שם הוא באמת עצום. אז רואים תחילתה של מגמה של מעבר לאסיה, אבל זה עדיין מאוד חלש. זאת אומרת, מ-13% ל-20% זה בסדר, אבל יש עוד מה לעשות שם. טוב, אולי אני אסיים במה שאמרתי קודם. אחד הדברים, אני לא אספח אתכם פה בהסבר, אבל סך הכל הגרף הזה מעיד על כך שהיכולת שלנו לצאת ממצבי משבר היא באמת מהירה מאוד. אנחנו בדרך כלל, זאת אומרת, יש אפקט שמשפיע על השוק אם קורה איזה מצב משבר. זה יכול להיות מלחמה, כמו צוק איתן, כמו לבנון 2, כמו מה שקורה עכשיו, שלא מלחמה, אבל עדיין איזושהי תחושה של חוסר ביטחון, אי ודאות, ואז המשק מגיב בצורה חזקה מאוד ביציאה מאותו משבר, ואפילו מתאים את עצמו מחדש. ובסוף אני חוזר לאותה מסקנה, תמונת השוק היא בסך הכל שיש לנו כלכלה חזקה עם כל הבעיות שאנחנו חיים איתם, עם מאפיינים מאוד ייחודיים. אני טוען שהעם בישראל הרבה יותר חזק ממה שמייחסים לו, ואני שימו לב שאני אומר העם ולא דווקא הממשלה. יחד עם זאת, בהחלט המדיניות המקרו-כלכלית היא נשמרת ברמה של שמירה של משמעת תקציבית. דיברתי על יוקר המחיה, אתגרים חברתיים. תמיד צריך לזכור שאנחנו חיים באזור לא היציב ביותר, לא מבחינה פוליטית פנימית ולא גם מבחינה גיאופוליטית. וכמובן, ערן אתה פה, אבל חכה רגע, אני צריך להגיד משהו על בנק דיסקונט. אז כל מה שאמרתי עד עכשיו זה מכיוון שערן הציג אותי כמנכ"ל האוצר לשעבר, אבל אני גם יושב ראש של בנק דיסקונט. אולי מילה אחת על מה שקורה, אני אעשה את זה בהקשר גם למה שאמרת על ועדת בכר. אנחנו נמצאים במשק שבו מקורות המימון לחברות הם לא, כמעט הייתי אומר אין בעיה, לא של נזילות ולא של מחסור במקורות. אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל מדברים על ועדת בכר, מה היא עשתה בשוק. אני לא הולך לפתוח פה עכשיו בדברי שבח והלל לוועדת בכר, שכמובן אני חושב שהרפורמה הזאת היא אחת הטובות שהייתה אי פעם במשק הישראלי, אבל אחת התוצאות שלה זה ש50% היום מהחוב העסקי, זאת אומרת מהאשראי העסקי,
ניתן מחוץ למערכת הבנקאית, מה שהגדיל מאוד מאוד את התחרות, וכמובן שבתוך התחרות הזאת גם אנחנו נמצאים כבנק דיסקונט ונכונים לכל דבר. מיכל כספי מוליכה אצלנו את תחום הנדל"ן, הצלחות אחרונות, אפשר להזכיר, נכון? מימון התחנה המרכזית הישנה, פרויקט של כמה? 400-500 מיליון שקל. יש עוד שני בנקים גדולים מאיתנו שרצו לזכות בזה ולא כל כך יצא להם הפעם. אנחנו בהחלט נוכחים בשוק, אנחנו משתדלים. ספינות הטילים, בסדר, אבל זה לא נדל"ן. תשתיות, בסדר. אז יש באמת, מעבר לגאווה והצלחות, ובאמת צוות מקצועי שעושה את העבודה, הנקודה שאני רוצה להגיד היא שבאמת היום מקורות האשראי הם נגישים, הם זולים, הם טובים, והם צריכים להיות איזשהו קטליזטור לעשיית עסקים. אז אנחנו מחכים ונכונים, ורק תבואו. תודה רבה. יוסי, אני חייב להגיד לך, גם אחרי 10 שנים שאתה מלווה אותנו פה, אני מרגיש כל כך מוחמא כל פעם שאתה נותן לי את האישור שאתה מגיע, ויש פה אנשים שהם פריקים, שהם כבר, כשהם באים לרשום לעיר נדל"ן, שואלים אותי, רגע, אבל יוסי ילמד אותנו את מה הולך במדינה, ואני חושב שלראות את הנתונים, ואף אחד לא יכול לחשוב ביוסי בחר שהוא בא לייצג פה את המדינה, את הממשלה, לראות את הנתונים של מדינת ישראל, זה עושה הרבה טוב. אני רוצה להזמין אורח מסתורי מניו יורק. אורח מסתורי מניו יורק, אנחנו מתקרבים ככה, ממשיכים. אורח מסתורי מניו יורק, אני לא אספר לכם מי הוא, קוראים לו רק דיוויד קליין-הנדלר. אני לא אספר לכם מי הוא, אבל יש לו say מאוד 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 מעניין. דיוויד, you're welcome. He says I have 10 minutes. I could probably go for a whole year, but 10 minutes will be my time. The year is 2006. I remember the exact day where I was. It was July 16th of 2006. It was the Intifada, the Second Lebanon War. We get a call from the Jewish Federation of New York. And my wife and I were good donors, and life was good. And I have 3 beautiful children at home, and they ask us if we can come to an emergency meeting that night. And of course the answer was yes. We go to the meeting, and I am listening. And I know it takes leadership, and I'm one of the youngest people in the audience. I feel like I'm 12, but I was 43 at the time. And one of the lay leaders gets up and gives this plea. He talks to us about how we have to help. It's not just about the campaign. This is an emergency fund, and we're raising $10 million to send immediately to Israel. I look at my wife, and I say to her, wow. And I increased my gift by 100 times. I made a statement. I made it real. I want to fast forward to 2010. My wife and I flew to Israel, and then we spent 48 hours on the ground in Ethiopia. We were flying back 107 Ethiopian Jews to Israel. We spent time with them on the ground, got to know them personally. I was so thrilled and so empowered. I wanted to watch every moment, but I wanted to live through them. I was just the beneficiary that day. We get on the plane, and in my entire life, I've never seen anything like this. There was an 80-year-old woman. She sits down. She does not know how to buckle her seatbelt. They give her a coloring book. She colors better than my 3 daughters. I was blown away by this.
They put the headsets on the wrong way. They didn't know how to do anything. I made a decision that I want to position myself on the plane so I could be the first one off to make and become a witness to this. And I got down to sub-zero down, on the ground. We landed the plane. And I could not believe what I had witnessed. Every single one of them kissed the ground. It was one of the most remarkable things I have ever been involved in. It couldn't have been a prouder moment for me and my wife. It was just so surreal. And then we spent a few days on the ground watching them go into society and watching them go to where they were going to live. Everything I do, it's about purpose. Everything that I stand for is about making a difference in other people's lives. I had a full speech down there. I didn't want to bring it up because I wanted to talk to you about a journey. In 2014, my daughter, Rachel Kleinhandler, who is in 11th grade at the time, she comes to me and says, "Daddy, I'm 16 years old. I want to make a difference. I want to do something big." I said, "Rachel, you're 5'11", so you are big. But thank you for laughing. I appreciate it." She'll be in Israel for 2 months, starting in February with her school. She said, "Daddy, you did something with United Hatzalah." I'm sure most people in the room are familiar with the ambulance cycle. And she said, "Daddy, you own a basketball team with Amari Stoudemire in the U.S., and he's very passionate about Israel. I want to reach out to him and ask him to get involved in this campaign." I said, "Rachel, he's busy. Daddy, give me his email. I will do it on my own, and he will take the meeting." A 16-year-old kid writes an email to my good friend. He responds immediately, "I can meet you on such and such a date 2 weeks from now. I will find a half an hour for you so you can tell me about the ambicycles." Amari agrees to do this amazing thing. Rachel puts a campaign together, Amari Saves Points for Life. And she proceeds to go out and raise $441,000. For every point he scored, there was a certain donation. We were hoping he was going to get back to all-star form, but he didn't. He still played well. But the point I'm making is everyone is a change maker. Everyone in life, you could stand tall, you can make small change, you can make big change. I want to talk about one of my closest and dearest friends, and I consider him now my older brother. His name is Rabbi Mark Schneier. I know I have 4 minutes left. I love looking at the clock, by the way. God, I'm going to take a time out in 4 minutes. He comes to me about a year ago and says, "David, I'm fully retired. I've been retired since 2008. He says, "I want to challenge you. Well, I want you to take a look at something I've put together." And I said, "Rabbi, you're a man of influence. What are you going to show me that's going to get me to believe in what you're doing? Because you're an influential man. You're not a man of affluence." After he spoke to me, the first time I asked him politely to leave my office. The second time, I asked him politely to leave my office, and I have a rule. The third rule is if you come back a third time, I will write the check. But you can never come back to my office again, and we can't be friends. That's a violation. 24-second clock runs out. I'm a big basketball guy. His concept was beautiful. His idea was unbelievable. And he wanted to build a bridge from the United States to Israel. And I wanted to know how much that bridge cost. The bridge is priceless. And when he explained to me the idea that my grandparents planted trees in Israel, my parents bought Israel bonds, and now it's time
for the richest real estate families in the U.S. to get behind this initiative. This is something that I couldn't say no to. But I said, Rabbi, I've got a bigger idea. I have a concept that I've been working on. Everything that I touch, everything I'm involved in, is about social impact investing. And I said, Rabbi, there are companies in the U.S., Tom's Shoes, for every pair of shoes you buy, they give a pair away for free. Warby Parker, for every pair of eyeglasses you buy, they give a pair away for free. I said, Rabbi, I want to roll back the clock to 2007 and reinitiate all my businesses, but I want to create a social cause around the Holy Land, which has never been done in the U.S., because we think in America that we have to give you charity. It's not about charity. The shift is, instead of making profits, we have to change it to the 2 Ps. That equals the 3rd P. Purpose plus profits equals prosperity. So I have challenged myself over the next 10 years. Wow, I have 57 seconds. I did it pretty quickly. Over the next 10 years, our company, Covenant 360, will give $1 billion away to the Holy Land to feed the needy, educate the poor, and empower this country. I want to thank you from the bottom of my heart. It takes courage to stand up here and make this statement. Remember, we're all in this together. We all have to come up with a plan. And a plan starts with a plan. Thank you so much. אנחנו מגיעים לקראת השלב המאוד מרגש של הערב. אני מאוד מבקש מכל אנשים להישאר באולם. יש לנו גם את האותות השנתיים שלנו, וגם סיפור מאוד מאוד מרגש, שאני בטוח ירגש כל אחת ואחד מהאנשים שנמצאים פה. אני רוצה להזמין 3 אנשים יקרים. אני רוצה להזמין את אביגדור יצחקי, את אשל הרמוני, את עדיאל שומרון, אנשים שכבר היו פה הרבה על הבמות במהלך העיר הנוכחית, אבל אנחנו גם רוצים כענף גם להכיר להם תודה. תראו, אני רוצה להקריא כמה דברים. אם אפשר להדליק את האור ככה שאני אוכל לראות. אני רוצה להגיד לכם, 3 החברים, שאני מרגיש שיש פה 3 שותפים לדרך, יספרו לכם החבר'ה בענף שכשיש לי ביקורת על המדינה, אני משמיע אותה בכל הכוח ובכל העוצמה. וגם אבל אני חושב שצריך להוקיר אנשים על עשייה, צריך גם את העשייה ואת ההוקרה להשמיע בכל הכוח והעוצמה. ומי כמוכם המשתתפים פה מכירים את הכנסים שלנו, שלא תמיד אנחנו ידענו לפרגן, אבל כשצריך לפרגן אז צריך לפרגן. והחלטנו להעניק, מרכז הבנייה הישראלי, עיר הנדל"ן, החלטנו להעניק אות הוקרה מיוחד, ניתן בזאת לתוכנית הלאומית לפתרון משבר הדיור והקמת מטה הדיור בישראל. אני רוצה להקריא מספר מילים. לראשונה מזה עשור ממשלת ישראל מציגה מדיניות דיור לאומית אחת בתוך פרק זמן קצר ביותר של מספר חודשים. כלל הגופים השונים פועלים כתף לצד כתף כדי להוביל שינוי עמוק, דרמטי ואמיתי ולהביא להורדת מחירי הדיור לזוגות צעירים ולמשפחות מעמד הביניים. שר האוצר משה כחלון וראש מטה הדיור אביגדור יצחקי שמובילים את המהלך, משרד הבינוי עם השר גלנט ואשל הרמוני המנכ"ל של המשרד, רשות מקרקעי ישראל עם עדיאל שומרון, אגף התקציבים עם ערן ניצן,
החשכ"לית, מנהל התכנון של בינת שוורץ, דירה להשכיר ועוד. כל הגופים האלה חברו יחד בשביל לבנות את התוכנית, כמובן בהובלת תוכנית הלאומית לפתרון משבר הדיור והקמת מטה הדיור. כבר כיום ניתן לראות את ההצלחות המכרזים הראשונים של מחיר למשתכן, את התיאום המוצלח בין הגופים הממשלתיים במטה הדיור, העבודה הצמודה עם משרד האוצר ומשרד הבינוי ואת קידום הסכמי הגג, כל אלה לצד אוזן קשבת אמיתית לקבלנים, ליזמים ולרשויות המוניציפליות. מרכז הבנייה הישראלי ונשיאות עיר הנדל"ן רואים לנכון לציין לשבח את מר אביגדור יצחקי, ראש מטה הדיור הממשלתי, ואת מי שלצידו במהלך, את מר אשל הרמוני, מנכ"ל משרד הבינוי, ואת מר עדיאל שומרון, ממלא מקום מנכ"ל רשות מקרקעי ישראל, ולהוקיר את פעילותם למען הזוגות הצעירים בישראל ומשפחות מעמד הביניים באמצעות התוכנית הלאומית לפתרון משבר הדיור והקמת מטה הדיור, שמטרתה הורדת מחירי הדיור תוך ויתור אמיתי וראשוני אחרי הרבה מאוד שנים, ויתור של המדינה על הכנסות משמעותיות. אנחנו רוצים להודות לכם, ואני מבקש את אביגדור יצחקי לומר לנו כמה מילים. ערב טוב, שלום יוסי, פעם ראשונה. קודם כל, ערן, אני מוכרח להגיד לך, היית אצלי לפני שבועיים או שלושה במשרד, והסברת לי מה זה מרכז הבנייה ומה זה עיר הנדל"ן. האמת, הסתכלתי עליך קצת, הרמתי גבה, אמרתי, או שהאיש פנטזיונר, סיפר לי את קורות חייו, היה מרשים, אבל האמת, מה שראיתי פה היום, לא ראיתי בחיים שלי. הפקה מתוזמרת, נטוורקינג מושלם של כל הגורמים שעוסקים בענף הדיור ובענף הנדל"ן, יזמים, קבלנים, ראשי ערים, פקידי ממשלה, עורכי דין, שמאים, כל מי שרק אפשר, ואם מישהו לא הזכרתי אז אני מתנצל, אבל בהחלט עבודה כל היום, שיחות מקצועיות, השתתפות בפאנלים, באמת אני מסיר את הכובע ואני מבטיח לבוא גם בשנה הבאה. אני רוצה, קודם כל זה מאוד מרגש אותנו, הדבר הזה בסך הכל מדברים על מטה דיור כאילו הוא קיים 60 שנה, אבל אנחנו בדיוק 4 חודשים עובדים. נכון שאנחנו עובדים הרבה שעות ביממה, אבל בסך הכל התקופה היא קצרה וכולם מדברים מטה דיור, אבל זה גוף שקיים בפועל, הקמנו אותו מאפס. בעצם התחלנו לחשוב עליו במשא ומתן הקואליציוני, הבנו את הנושא הזה שהמדינה השתנתה, יוסי, כשאתה היית מנכ"ל אוצר והייתי מנכ"ל משרד ראש הממשלה, התיאום הוא כמעט אפסי, וזאת בעיה. ולכן החלטנו לקחת את התיאום לידיים, ובעצם לחבר את כולם ביחד, ולשבת על כל נושא שקשור לדיור, סביב שולחן עגול, כל הגופים שקשורים לעניין. אני מוכרח להגיד לך שיש לנו מחשבות לגבי העתיד, יכול להיות ששכחנו כמה בדרך. נושאי תחבורה, רשות הגירה שצריכה להביא לנו עובדים, וגם קצת משרד משפטים לא היו מזיקים להיצמדות לתוך העניין הזה, אבל אנחנו נחבר אותם בין הם ירצו או בין הם לא ירצו. אני רוצה בראש ובראשונה באמת להודות לשר האוצר משה כחלון, שנתן לכולנו את ההזדמנות הזאת. שהתווה את הדרך והודיע לחברים, אני לא באתי להיות גזבר המדינה. אני באתי לפתור את הבעיות החברתיות של מדינת ישראל, לכן תכניסו את היד לתוך הכיס ותביאו לי תוכנית. וישבנו ימים ולילות והבאנו לו תוכנית. זו רק תוכנית ביניים, שבעצם נותנת דירות בהנחה משמעותית לאותם זוגות צעירים, תאים משפחתיים ורווקים מעל גיל 35 שאין להם דירה בהנחה משמעותית. אבל זאת לא התוכנית, זה רק פתרון הביניים. התוכנית היא להגדיל את יצור, הראת השקף, קפצת עליו מהר יוסי, 3. קפצת עליו מהר, הפער בין הגידול למשקי הבית ליצור הדירות במדינת ישראל, זה המשבר. המחירים הם רק תוצאה.
ואם אנחנו נצליח להדביק את זה רק על ידי זה שנגדיל את ייצור הדירות במדינת ישראל. לצורך זה, קודם כל אנחנו צריכים להביא גורמי ייצור, אנחנו צריכים לתעש את המערכת, אבל אנחנו צריכים לדאוג שזה יקרה ל-30-40 שנה הבאות. אני רוצה להודות גם לשר הבינוי שבהחלט אנחנו צמודים בעבודתנו ומשתפים פעולה גם בין השרים וגם בין המשרדים. אני רוצה בעיקר להודות לחבריי באמת במטה הדיור, גם אשל, מנכ"ל משרד הבינוי, עדיאל שמרון שמנהל את רשות מקרקעי ישראל. לערן ניצן שהוא סגן הממונה על התקציבים שבאמת נרתם יחד עם כל האנשים שלו וה-DNA והדיסקט, שינינו שם הכל. לוויקטור וייס שהוא סגן החשב הכללי אחראי על דיור שמלווה אותנו כל יום בשיטות הרישום. לבינת שוורץ שעושה עבודה מופלאה בתחום מינהל התכנון ומקדם את הדברים בכל הכוח. כמובן לעוזי לוי, מנכ"ל דירה להשכיר, ועוד אחרים והעוזרים והשותפים. וגם כמו בכל אוסקר למשפחות שלנו שהם קצת לא רואים אותנו לאחרונה, אבל אני מקווה שאנחנו נעלה על הטרק וניכנס לרוטינה ונצליח לראות גם את המשפחות. ערן ועיר הנדל"ן, זה מאוד מרגש אותנו, אנחנו מאוד מודים לכם ואנחנו מבטיחים לכם שזה נותן לנו באמת אנרגיה נוספת להמשיך את העבודה הלאה, כי יש עוד הרבה עבודה. יש ערבים, יש חרדים, יש מגזר כפרי, יש התחדשות עירונית, יש דירות להשכרה, יש דירות בבעלות, יש קרקע פרטית, יש אין סוף. ומי שרוצה לעבוד דרך אגב, מוזמן לבוא, יש עבודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה רבה. עובדים לך, אביגדור. בואו, אני רוצה צילום משותף. אני רוצה להגיד רק משפט אחד עד שמחלקים. אני מקווה שהפרס הזה לא יהיה כמו הפרס נובל של אובמה על השלום, ושנצדיק את הציפיות שנותנים לנו, כי אנחנו באמת רק בהתחלת הדרך. ותודה רבה, ערן. אני רוצה להזמין, יש לנו עוד שתי אותות בערב שאותי מאוד מרגשים, כי אנחנו, מבחינתי זה אותות חברתיים, אותות שמצביעים על עשייה נדל"נית וחברתית, ואחרי זה הולך להיות פה סיפור מאוד מעניין. וב9 אנחנו הולכים לאכול, כאילו אנחנו תוחמים את הזמנים. מה? אחרי זה יש הופעה, אחרי זה יש מסיבה, אחרי זה יש עוד מסיבה, אנחנו עד הלילה. אני רוצה להזמין איש יקר, אני רוצה להזמין איש יקר בשם רוני צברי. איפה רוני? בוא רוני לבמה. אתם יודעים שאנחנו, גם אני באופן אישי וגם כל האנשים שנמצאים סביבי, מעריכים עשייה נדל"נית, אבל גם מעריכים עשייה חברתית. ויושב פה, אני רוצה שעומד פה לידי, יזם שהוא יזם חברתי. גם נדל"ני וגם חברתי. רוני צברי מקבל מאיתנו אות על בשורת המגורים החדשה של תל אביב-יפו, אמירה חברתית והזדמנות כלכלית בפרויקט מאוד מאוד מיוחד, אולי לא פרויקט ענק, אולי לא פרויקט עם הרבה זוהר, אבל פרויקט שמראה על הרגישות העצומה שיש לאיש הזה, ומרכז הבנייה הישראלי רוצה להעלות על נס אנשים שהם צנועים, שהם עושים דברים מיוחדים, עיר הנדל"ן מטעם מרכז הבנייה הישראלי מעניקה לחברת צברים בבעלות רוני צברי על פרויקט יפה, פרויקט יזמי פורץ דרך, הפונה אל קהילת הסטודנטים. השכונה בה הוחלט להקים את הפרויקט הינה שכונה ג' ביפו, שלא עברה התחדשות עירונית ומאוכלסת בעיקר באוכלוסייה מבוגרת מהמעמד הסוציו-אקונומי הנמוך. הפרויקט צפוי לשנות ולחזק את השכונה בטווח הארוך. צברי התחדשות עירונית יכולה להביא לתועלת חברתית קהילתית באמצעות יצירת תמהיל
חברתי המאפשר שילוב בין אוכלוסיות השונות בעיר ומשום גם להתחדשות עירונית. אנחנו מאוד מוקירים אותך על כל מה שעשית, רוני. תודה. טוב, האמת היא, רק רוצה להגיד תודות. אז תודות לצוות העובדים שקראת תחת ב5 שנים האחרונות, והפרס השני שקיבלנו זה לפני שבוע את היתר הבנייה. ברוך השם. ספר כמה יחידות אתה מפנה. מי שלא שמע ולא ראה את הפרויקט, אז הפרויקט הוא בעצם תמ"א 1, אומנם משודרג על ידי תב"ע, ו6 בניינים של 96 דירות סך הכל, ועליהם אנחנו מוסיפים 108 יחידות. עשינו פריסייל בליווי של אלדר שיווק, שעשו עבודה מדהימה וגם להם מגיעה תודה. בצירוף אורנה פרי יחסי ציבור,